הקורס הזה בנוי מ4 שיטות נפלאות לטיפול בכאבים. השיטות האלה מטפלות בעוד הרבה דברים, כמו שתלמדו בקורס, אבל אנחנו נתמקד בעיקר בכאבים על רקע שלד שריר, כלומר אורתופדיים. השיטה הראשונה שנלמד אותה היא טיפול בדלקות לאורך המרידיאנים. כן, אנחנו נלמד לזהות דלקות בצורה קלה לאורך כל מרידיאן. לכל מרידיאן יש סימן לדלקת, וכשאנחנו מזהים אותו, אנחנו מטפלים בדלקת בכל מרידיאן. תארו לכם שאנחנו מזהים דלקות ב6 מרידיאנים ומורידים את הדלקתיות בהם. זה ישפיע על התנועה ועל הבריאות של כל הגוף. לאחר מכן נלמד את שיטת שרשרת התנועות, Chain of Movements, שהיא בעצם מאתרת את שרשרת התנועות שפגועה בגוף. תנועה בעצם היא חיים, חוסר תנועה זה סוג של מוות. שרשרת התנועות בודקת את טווחי התנועה ואת איכות התנועה בכל מפרקי הגוף. אני בעצם מאתרת את התנועה הרגישה, הכואבת ביותר, זו שמוגבלת ביותר, והיא שייכת לשרשרת תנועות ספציפית, שכשאני אתקן אותה, את התנועה הספציפית הזאת, רוב הכאבים בגוף מתחילים לדעוך, והגוף בעצם מתחיל לרפא את עצמו, כיוון שהוצאנו, פתחנו את התקיעות המרכזית שלא מאפשרת החלמה. לאחר מכן נלמד דיקור ראש משיטתו של יממוטו בהקשר אורתופדי. זה דיקור בסיס של דוקטור יממוטו לשילוב בשיטת שרשרת התנועות. ואחרי שנלמד לטפל בראש, בעצם במערכת העצבים המרכזית בשיטתו של יממוטו, נלמד איך לטפל דרך כף הרגל ולהשפיע ממנה על כל הגוף. במערב קוראים לזה רפלקסולוגיה, ברפואה היפנית זה נקרא דיקור ג'ווה, מכשולים ברגליים. אפשר לטפל רק בדלקות במרידיאנים, אפשר לטפל רק בשיטת שרשרת התנועות, רק בדיקור ראש וגם רק דרך כף הרגל. אבל השילוב שלהם בצורה מושכלת נותן לכם אפשרות השילוב המושכל הזה, לבחור את השיטה שמועדפת עליכם, את השיטה שיעילה יותר עבור המטופל שלכם, את השיטה שנותנת לכם את התוצאה הקלינית הטובה ביותר. כמובן שניתן לשלב בין השיטות ולהשתמש בכל שיטה בנפרד, ואת זה נראה ממש מעכשיו.